שכולות יקרות, מזה 1.5 שנה עם ישראל נלחם מלחמה של קודש, מלחמה של הטוב ברע, של האור בחושך, מלחמה של מקדשי החיים אל מול מקדשי המוות. מלחמה זו אשר נפתחה ביום שמחת תורה, ביום בו עם ישראל חוגג את ייעודו, את היותו עם הנושא את התורה, את דבר השם בעולם, את אור המוסר בעולם. ביום הזה נפתחה מלחמה על ייעודו של עם ישראל, על דבר השם בעולם, על הופעת התורה בעולם כמגדול של מוסר, כמגדלור של אמת. אך לאמיתו של דבר המלחמה הזאת לא פרצה בשמחת תורה, אלא היא מתנהלת כבר 3,000 שנה. היא לובשת צורה ופושטת צורה. קדושי האומה שלנו, קדושי האומה שעם זכרם אנחנו מתייחדים ביום הקדוש הזה, מצטרפים לקדושי האומה אשר מתחילת דרכה נלחמים מלחמה זו. דוד המלך, רבי עקיבא, בר כוכבא, יהושע בן נון, כולם מחוברים יחד בשרשרת של מסירות וקדושה. אברהם אבינו ונעריו אשר נלחמים ברוע של מלכי סדום, כולם מחוברים אל ייעוד אלוקי אחד, להביא בשורה של תיקון לעולם, של חיים, של אהבה ושל מוסר. 2 בנים יקרים איבדנו במלחמה הזאת, סרן גבריאל שני השם ייקום דמו, וסמל ראשון איתי פוגל השם ייקום דמו. 2 בנים יקרים אשר היו מגדלור של תורה, מגדלור של ערכיות, וששאפו כל חייהם להיות שותפים בגאולת ישראל, בגאולת מלכות השם. לפני 77 שנים נוסדה מדינת ישראל, והיא הולכת ומתפתחת להיות מעצמה של ברכה, של אור לעולם, של מוסר, של חוכמה, של שם השם שהולך ומופיע. כדברי הרב קוק, מדינתנו, מדינת ישראל היא יסוד כיסא השם בעולם. אל מול המעצמה הזאת שהולכת ומאירה את העולם באור השם, קמים אנשי הרוע, חיות טרף, חמאס, חיזבאללה, היטלר, עמלק, כולם רוע אחד, כולם מונעים משאיפה אחת, למנוע את אור ישראל. אבל הם לא יוכלו לנו, כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. על כל קדוש אנחנו נאיר את העולם, אנחנו נוסיף, אנחנו נבנה את כיסא השם בעולם. ידעו כל אויבינו, אפשר להכאיב לנו, לפעמים כאב שלא נתפס, אך נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא להנחם. ביום הקדוש הזה אנחנו לא עוסקים רק בזיכרון ובהתייחדות עם הקדושים, אלא גם בהרמת קול ברור של עם ישראל. כל אלוקי אומר עם ישראל חי. עם ישראל הולך ובונה, הולך וגואל. משפחות שכולות יקרות, משפחות שטיגליץ, ביטון, אמרם ולבנה, משפחות אגר, שני, פוגל, דאום, יעקבי, משפחת ביטון, נדבה ורפי. אתם הקרבתם את הדבר היקר ביותר. אין מחיר אנושי שיכול להשתוות לשכול, וביום הזה כולנו איתכם. כולנו זוכרים וכואבים, אומה שלמה עוצרת את חייה וזוכרת. ביום הקדוש הזה אנחנו מחזקים את החיילים היקרים שלנו בסדיר ובמילואים, ששותפים במלחמה בגבורה ובאומץ להמשיך ולהוביל את צוואת החיים. כולנו תפילה ביום הקדוש הזה לרפואת הפצועים שלנו, ובכללם לעודד אפרים בן ויביאם ברוט, שנפצע בנסיעתו חזרה למילואים, חזרה למלחמה, שהשם יחזירו לאיתנו במהרה בימינו. ביום הזה אנחנו גם נשבעים שלא נעצור, בעוצמה ובאמונה נמשיך את דרכם, נמשיך את יהודם, את יהודנו, עד הופעת שם השם בעולם, עד מחיית הרוע מן העולם. בשם עם ישראל, בשם השם, ובשם כל מי שיש בו צלם אלוקים. המלחמה לא תמה, היא תימשך עד מחיית הרוע, עד עשיית צדק ואמת, עד הופעת שם השם בעולם, עד בניין בית מקדשנו. תהי נשמתם צרורה בצרור החיים,
ונזכה אנו להיות ראויים לגודל המסירות של קדושים אלו.